יאללה, קפיצה אחת למים, קפיצה אחת. יאללה, ו... 3, 4, בוא, רגע, תקדם עליי. לא, עומר, זה תגופף לפחות. נו. זה פיפי. אוי, פיפי זה מילה בינלאומית, לא? לא. יאללה. אוקיי, נרדמו לי הרגליים עכשיו. יאללה, כנסי, נו. מוכן? ו... 3, קופצים למים. בוא רגע. ככה? לא, לקפוץ ראש, עומר. מה, לתוך המים? כן. נו, ממש נעים פה. מוכן? לא קופץ. אני קופצת. אם אני קופצת, אתה קופץ אחריי? לא. מה זה היה חלק? יאללה, מוכן? תראה אותי, ואז תעשה גם, אוקיי? תראה את נועה. יש גם